אחרי מתקפת הכתב"מים שכללה פגיעה בבסיס פיקוד הצפון בצפת, פעיל חיזבאללה שהוביל את המתקפה נהרג במהלך הלוויית מפקד כוח רדואן. לאורך כל היום, אזעקות בלתי פוסקות לאורך גבול הצפון. ארגון המורים הודיע שיצטרף למחאת 100 ימים בשבי שתתקיים ביום ראשון הקרוב וישבית את הלימודים במשך 100 דקות בשעות הצהריים. חברות רבות נוספות כבר הודיעו שיקחו חלק במחאה. והגזרות החדשות נחשפו. לפי טיוטת התקציב לשנת 2024, המיסים צפויים לעלות. יבוטלו נקודות הזיכוי ממס הכנסה להורים עובדים לילדים בגילי 0 עד 3, והמע"מ יעלה ב1% בתחילת 2025. בנוסף, עד 7 משרדי ממשלה מיותרים צפויים להיסגר. שלום לכם, חזרנו אליכם עם את הכתבים ביום ה-95 של המלחמה. אנחנו מתחילים עם העדכונים וההתפתחויות הביטחוניות האחרונות, ואומרים שלום לאמיר בר שלום, כתב ופרשן צבאי של גלי צהל. שלום אמיר. ערב טוב, נועה ויובל. טוב, בוא נתחיל אולי מהסיפור באמת הטרגדיה של היממה האחרונה, הסיפור של המסעית, של הפיצוץ, של לוחמי ההנדסה שנהרגו ונפצעו שם. יש התפתחויות מבחינת החקירה של האירוע הזה? ראיתי כמה פרסומים על כך שבודקים האם ירי טנק היה זה שיזם את המטען עצמו. עדיין אני חייב לומר, אין לי את התחקיר הסופי. ידענו את זה כבר אתמול, בואו נגיד כך, ידענו אתמול כבר שהיו כמה גורמים שיכולים אולי לגרום לפיצוץ, אחד מהם היה ירי טנק, אחד מהם יכול מאוד להיות שהייתה מה שנקרא יזימה מוקדמת של המטען עצמו, שהיה הרבה מאוד קילוגרמים של חומר נפץ. אף אחד מהכוחות לא זיהה ירי, ולכן עיקר הבדיקה היא באמת בכיוון של תקלה טכנית, אבל נבדקה עוד אפשרות אחת, שאולי היה איזה מטען בתוך המנהרה עצמה, שהכוחות פספסו, והוא אולי הופעל בלי שהם שמו לב, והפעיל למעשה את כל חומר הנפץ שצהל הניח שם. האפשרות הזאת הייתה קלושה, משום שאחרת לא נותנים לחיילי צהל להיכנס, אבל עשו את הבדיקה הזאת שוב, לוודא אכן, אל תשאלי אותי איך, אני לא רוצה להיכנס לטכניקות, אבל אפשר היה לבדוק האם באמת אולי פספסנו שם מטען, ולכן זה הייתה גם בדיקה מודיעינית, לנסות ולראות אם היה איזשהו ירי של משהו בסביבה. גם העניין הזה אני יכול להגיד לכם, אין צורה חד משמעית, אבל מתחדדת הערכה שמדובר כנראה באיזושהי יזימה ממשהו חיצוני של כוחותינו שגרם לפיצוץ המטען. כן, צריך לומר חוסר מזל כנראה שגרם לאיזושהי טרגדיה באמת נוראה, יחסית אחרי כמה ימים שקטים לפחות מבחינת נפגעים וחללים של צה"ל. אמיר, בואו נתקדם ברשותך לצפון. עוד חיסול של פעיל חיזבאללה כנראה בכיר, וזה נענה בשיגורים בלתי פוסקים מלבנון לעבר שטח ישראל. כולל כן, צפת על פיקוד הצפון. בעיקר כתב"מים. כן. זהו, תשימו לב. חיזבאללה נוטש את הרקטות ועובר לכתב"מים. אגב, למה? אני חושב שהוא מזהה, א', שזה יותר מדויק, ודבר שני, הוא כנראה מזהה שהוא מצליח בזה יותר. ולכן אנחנו רואים שיגור של יותר כתב"מים. אתם צריכים להבין, הכתב"מים שאנחנו רואים בתמונה עכשיו זה כתב"ם קטן, זה... אני לא חושב שיכול לשאת יותר מקילו חומר נפץ, כך שבסופו של דבר האפקט הנזק שלו הוא לא גדול, אלא אם כן הוא ממש מדויק נופל על רכב או על נקודה מסוימת, הייתי קורא לזה איזושהי התקהלות של אנשים. מעבר לזה, זה לא כמו הרקטות שיש להן יכולת לשאת הרבה יותר חומר נפץ, וגם יש את העניין הזה של המהירות שהרקטה פוגעת בקרקע ופוגעת במטרה. חיזבאללה למעשה, הייתי אומר כך, הוא עולה שלב באותו שלב. מה זאת אומרת? הוא משתמש עכשיו בהרבה יותר נשק אחר, שקצת לישראל כנראה קצת יותר קשה להתמודד איתו, אבל עדיין נמצא באותם טווחים. מה שקרה היום, בעיניי לפחות, זה שיח מפקדות. ישראל אתמול חיסלה את הבכיר בכוח רדואן, הבוקר הזה היא מורידה מפקדה שלמה בכפר קילה, מה עושה חיזבאללה? הוא עונה לה, הורדת מפקדה, אני פוגע במפקדה, ואז זה יורה לפיקוד צפון. ישראל כן. בתגובה מחסלת קודם כל את הבוקר, את החוליה ששיגרה חלק מהכתב"מים, זה בכפר אנדוריה, ואחר כך בחרבת סלים,
מאוחר יותר, ממש לקראת הלוויה של חאס ג'וואד, אותו מפקח בכוח אדואן, היא מחסלת את מפקד הכוח האווירי של חיזבאללה בדרום לבנון. מה זה אומר? זה אומר כמה דברים. זה אומר קודם כל שגם ישראל העלתה הורידה כפפות, או העלתה את רף התגובה שלה. אני חושב, אנחנו עוברים פה, יש מודיעין טוב מאוד, לפחות לפי המים האחרונים, ומעבר לזה יש גם את היכולת לסגור מעגל, מה שנקרא מהר מאוד, ברגע שהמטרה צצה, מהר מאוד יש אפשרות לפגוע בה, ואני חושב שהעניין הזה לא עובר מתחת לרדאר של חיזבאללה, תרתי משמע, ואני חושב שזה די מלחיץ אותם, העניין הזה שישראל הולכת כאן במצוד על בכירים, עם הצלחות מאוד מרשימות. אוקיי, בואו נדבר, אני חייבת לשאול, אי אפשר להתעלם מהנושא הזה, כן, אנחנו מדברים כל היום על החטופים, זה נכון שזה כביכול משהו שיותר עובד במישור המדיני ולא הצבאי, אבל האם אתה שומע, אנחנו שומעים על משלחות פה, פגישה עם קטר, עם כל מיני, האם משהו נראה שמתקדם באזור הזה? אני חייב לומר שכל העדינות מתבקשת, ויש פה עדינות ורגישות כלפי המשפחות, אני לא שמעתי ביומיים האחרונים על איזושהי פרצת דרך, אבל זה לא אומר כלום. טבען של עסקאות כאלה וטבעם של מגעים כאלה זה שהם מתנהלים במחשכים ואנחנו לא תמיד יודעים הכל, ואני מאוד מקווה שאני טועה ואני לא יודע ואני לא שומע ואני ממודר, ואכן יש דבר כזה. אבל כל פעם, בוא נגיד ככה, כל הסנסורים שלי בעניין הזה מראים שאנחנו נמצאים במצב סטגנטי, שאני לא רואה איזשהו סימן של הצד השני, אני גם לא רואה סימנים מעידים כמו הגעה של משלחות, כמו יציאה של משלחות, כמו התבטאויות כאלה ואחרות. להפך, אני חושב שעצם זה שאתמול הג'יהאד האסלאמי מפרסם תמונה של חטוף, זה מעיד על כך שהוא מנסה לעורר את הציבור הישראלי, ללחוץ על הדרג המדיני, להגיע לפשרות, להתגמש בעמדות, ולכן לפחות מהסימנים שאני מזהה, לא יודע, נראה לי שהמצב עומד בינו ועדיין נתק. טוב, שאלה האחרונה לסיום ככה, אני שואלת אותך בכובעך כפרשן, אתמול יצא לנו לראות, אני לא יודעת, לי זה היה נראה שליפה מהמותן, אולי אני מקווה לחשוב שאני טועה, אבל את שר החוץ החדש שלנו, ישראל כץ, חדש ישן, מספר בערוץ 14 בריאיון, כי בדרך אגב לוקח אחריות על פעולה בלבנון, על חיסולו של המפקד בכוח רדואן, זה לא המפקד של הכוח. אומרים כך, אומרים, לא משנה, העיקר שירד. אמיר יודע. אוקיי. ועד כמה זה נראה, פוגע, לא פוגע, זה משהו שאמור להיות ככה? לא. אם ישראל רוצה לקחת אחריות על חיסול כזה, היא תיקח אחריות, ולא דרך שר החוץ בערוץ 14, אלא בהודעה רשמית של דובר צה"ל, ממשלת ישראל, שאומרת, אנחנו עשינו כך וכך, כפי שעשה בעבר על פעולות כאלה ואחרות. נראה לי שהעניין הזה לא תוכנן, העניין הזה היה חוסר בהירות, רגעי, לא רגעי, השר כץ הוא לא, בטח כלל אנחנו לא שומעים ממנו פליטות פה כאלה, אז נראה לי שזה פשוט מידע של השר כץ בעניין הזה, ולא בטוח, זאת אומרת כן בטוח, במערכת הביטחון לא אהבו, מאוד לא אהבו את העניין הזה, ישראל הרשמית עדיין לא הגיבה, לא אישרה, לא התפישה את הדברים האלה בערוץ 14. אוקיי. תודה רבה, אמיר בר שלום, כתב פרשן צבאי של גלי צהל, ושיהיה תודה. ערב שקט. תודה, אמיר. שאיפה. עכשיו, כן, אינשאללה. בואו נעבור עכשיו בשידור חי אל רותם גולן, שנמצאת שוב במטה משפחות החטופים בתל אביב. שלום, רותם. כן, חברים, שלום. אני רק אזכיר שוב את המספר הזה, 95 ימים, ש-136 חטופים וחטופות מוחזקים על ידי מפלצות בעזה. לא יאומן, אבל המשפחות כבר חושבות, המתה כבר חושבים מה לעשות לקראת היום המאה. זה באמת, אני מדברת עם המשפחות, זה רצף שינה בין תקווה לייאוש, הדבר הזה. שומעים כל הזמן על המאמצים האדירים של צה"ל ברצועה. עדיין כרגע, נכון להיום, חוץ מחטופה אחת שחזרה לנו כתוצאה מפעולה צבאית, לא הצלחנו עדיין להחזיר חטופים בדרך הזו, מה שכן אנחנו כל הזמן שומעים גם מהדרג המדיני, שהפעולה הצבאית היא מה שיכול לתת, מה שיכול לעזור גם לקראת עסקה נוספת, אז אין לנו אלא לקוות שאכן כך יקרה. היום מתי משפחות החטופים הוציא דוח מיוחד, בו מפורטים גם שמותיהם של 38 חטופות וחטופים. אנחנו רק נגיד, אלו שהמשפחות שלהן הסכימו לציין את שמן בדוח. המצב הרפואי שלא מעט מהחטופים,
החטופים מורכב מאוד. אנחנו גם נגיד שבדוח הזה אומרים שלכולם נשקפת סכנת חיים מיידית, חלקם מגיעים לשם עם מחלות קודמות, אם זה סרטן, מחלות נוירולוגיות, מחלות לבביות, אלרגיות קשות, מחלות מכל מיני סוגים, קוליטיס, קרון, באמת מכל הבלייד, אנשים שלא מקבלים טיפול רפואי למחלות שלהן. חוץ מזה, מחלות שמצטברות כתוצאה משהיה בתנאי שבי, שכמובן אי אפשר רק לתאר, אפשר רק לנסות לדמיין מה הם עוברים שם, אם זה במנהרות תחובות או בדירות שמשוללות מהם, משולל מהם אוכל, מזון, הרעבה והתייבשות כפויה, וחלקם גם הגיעו לשם מלכתחילה עם פציעות קשות, אם זה מרימוני רסס, אם זה מרימונים ופציעות שנגרמו כתוצאה מירי, חשש ממשי לאובדן גפיים. זה באמת מצמרר להגיד את הדברים האלה, אבל זה ממש חשש ממשי של המשפחות בימים אלו. הן לא יודעות מה קורה עם היקירים להן מכל, ואנחנו נגיד שחלק מהדברים שמפורטים בדוח הזה, הן בין היתר מעדויות של השבים, שהאחרונה שבהם ניתנה, הם שבו לפני למעלה מחודש, כך שגם זה מקשה על פענוח תמונת המצב כפי שהיא כיום. ואנחנו נזכיר ש-15 נשים נמצאות בשבי, 15 נשים, תינוק ופעוד בני משפחת ביבס, כשהסכנות שנשקפות לנשים הן גם של התעללות מינית, לא רק לנשים, גם לגברים. אנחנו נגיד שיש עדויות מהשבי על התעללויות מיניות, אבל גם סכנה בהיריון מחוץ לרחם, או הריון בכלל שצריך לעשות הפלה, מחלות זיהומיות מיניות כמו HIV, וכל מיני דברים שהדעת לא סובלת, ואי אפשר להאמין ש100 ימים, כמעט 100 ימים, לתוך הסיוט הזה עדיין לא הגיעו לפתרון. אז המשפחות ממשיכות כל הזמן לחשוב מה הן יכולות לעשות כדי להפעיל איזשהו לחץ להביא את היקירים שלהם, גם בזירה הארצית, גם בזירה הבינלאומית. אם זה משלחות, הן הופכות את כל העולם כדי לדבר עם כל מי שרק אפשר. חברים, אנחנו בעוד יום כאן במטה משפחות החטופים, שומעים מה עובר על המשפחות בימים הקשים מנסוע האלה. נחזיר את השידור עכשיו בחזרה אליכם באולפן. רותם, תודה רבה על העדכון הזה. לא נגמר. כן. פשוט לא נגמר. נמשיך. בימים האחרונים אין רגע של שקט בקואליציה. אחרי ההחלטה לשגר את אהרון ברק להג שהסעירה את הרוחות, כמובן פורסם שהשר עמיחי שיקלי, הוא הודיע שהוא מוותר על המשרד לשוויון חברתי וחוזר לכנסת. נזכיר רק שהוא מוותר על משרד אחד מתוך שניים. הוא נשאר במשר שר התפוצות. בדיוק, הוא ממשיך להיות שר. וכל זה עוד לפני ההחלטות הקשות הצפויות לקראת הקיצוץ הרוחבי בתקציב 2024. ובכל הרקע הזה אנחנו אומרים שלום וערב טוב לחבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד. שלום. אם יורשה לי לפני שיקלי, כיוון שהזכרת פה את המינוי של אהרון ברק להג. כן. תגובתך? עוד לא הספקתי. אז אני יכול להתייחס לזה, כיוון שאת ההיגיון שמענו בסיעת הליכוד מראש הממשלה. השתכנעת? ההיגיון היה שאהרון ברק הוא שופט למעשה אולי היחיד שהוא ניצול שואה כשופט בכיר, ובתביעה כזאת לרצח עם יש היגיון לשלוח אותו, או לפחות שיהיה נציג בהקשר של השיפוט, הוא לא נציג מדינת ישראל, הוא לא הסנגור. לא השתכנעתי, אני אומר לך למה לא. או בוא נאמר ככה, אני אנסח את זה בניסוח חיובי, מה הציפיות שלי מאהרון ברק? אז הציפיות שלי, שכשהוא שמה, הנחות היסוד לדיון, יהיו הנחות היסוד של העמדה הישראלית. כלומר, הנחת היסוד של מעמד השטח, אני מזכיר לך ולצופים, לכם ולצופים, תמיד אמרנו disputed territories. תמיד, דוקטור בלום, שגרירנו באום, מעולם לא אמרנו occupy territories. מה זה השיחה הזאת? ישראל לא תכבוש את עזה. אנחנו כובשים בעזה? אפשר לומר, זה שטחים שבמחלוקת. זאת העמדה המסורתית תמיד. כל פרקליט, את יודעת, שהגיע לדיון בנושאי... לא, אז אני אומר לך, רגע, אני... אתה רוצה שאהרון ברק יבוא לדיון, מתוך יציאה מנקודת הנחה שעזה זה שטח ישראלי? מתוך ההנחה... קודם כל, זאת העמדה הישראלית לאורך שנים. לא, זאת העמדה הישראלית. זאת העמדה הישראלית לאורך שנים. לא, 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 לא. העמדה הישראלית על כל שטחי יהודה, שומרון ועזה, זה שיצאנו מסיבות... זה שיצא, לא אמרתי סיפחנו, יהודה ושמור גם לא סיפחנו. אבל לא סיפחנו, אז זה לא חלק ממדינת ישראל. לא, לא, שנייה, סיפוח זה עוד עניין. לא סיפחנו גם לא את בית אל, וגם לא את אלי, וגם לא את אריאל. רגע, הטענה שלנו תמיד, בכל פורום בינלאומי, בכל טריבונל, וייצג את זה לאורך שנים, השגריר בו ואחרים, הייתה disputed territories, כלומר שטחים שבמחלוקת. כמובן שהטענה שלנו, אני אומר לך ראש דבלה בזמנו, דניאל רייזנר אמר, הטענה שלנו על הטענות של הפלסטינים, לאין שיעור. כלומר, הוא לוקח עמדה שמאלנית. רגע, לא לקחת עמדה של תפיסה לא חמתית. שהוא רואה בזה שטח כבוש. שטח כבוש. כפי שפרופסור ברק... והוא מייצג אותנו מתוך העמדה הזאת. אז אני אומר שוב, הציפייה שלנו, נכון, ולכן אני אומר, אני חושב שהמינוי הזה הוא שגוי, אבל אני אומר,
אני שמעתי את ההיגיון של ראש הממשלה, אני רק אומר, אז אין היגיון. הציפיות, אמרתי, הציפיות שלנו מפרופסור ברק, כשהוא נמצא שם, זה לייצג קודם כל את העמדה ביחס לשטח, שתיים את העמדה ביחס לאוכלוסייה, כיוון שיש איזו טענה כזאת, כאילו כולם peaceful civilians, סליחה, זו אותה אוכלוסייה. אני חושבת שאהרון ברק חושב שכולם peaceful, אבל בעצם אתה אומר, נתניהו אותה? אני אומר, אני חושב שאני אמרתי, אני מבין את ההיגיון שבזה, אני חושב שבשורה התחתונה, נוכח עמדות היסוד של פרופסור ברק לאורך השנים, גם ביחס לאדמה, גם ביחס לאוכלוסייה, ואני אומר יותר מזה, גם ביחס לחמאס, הציפייה שלי שיבואו האנשים שלנו, בוודאי העורך דין של המדינה, ויאמר, זאת תנועה לרצח עם, שנים, אני מזכיר לך, אמנת החמאס מתחילה בחיסול ישראל. המשפט הראשון של חסן אלבנה, ישראל תחוסל ברגע שהאיסלאם יעשה את העבודה. אני חושב שפרופסור ברק יסנגר על החמאס? לא, לא אמרתי את זה. אמרתי, שתי הנקודות הראשונות הזכרתי בקשר לפרופסור ברק, כי בזה הוא התבטא בשנים האחרונות, גם בבגץ גוש קטיף, אפרופו, וגם בסוגיות אחרות שעלו של דיני מלחמה, ביחס לאזרחים, ההפרדה הדיכוטומית הזאת, מדי לטעמי, בין אזרחים שכידוע חונכו על ידי החמאס, תמכו בחמאס, נהנים, תומכים גם עד עכשיו אגב החמאס. אז אני אומר, ההבחנה הדיכוטומית הזאת, במסגרת הכאילו מלחמה הסימטרית הזאת, צריכה להיות שונה בעיניי, ובוודאי היחס לקרקע שצריך להיות כמו העמדה שתמיד הייתה. אז בלי לפגוע באף אחד אחר, מי היית מצפה שימנו? את אילן בומבך, את כנרת בראשי, שמייצגת את העמדות שכרגע מציג? לא, אמרתי, זה ברור לגמרי שצריך, קודם כל אני אומר שוב, אמרתי, הזכרתי לך את שגריר ישראל באום, דוקטור בלום, משפטן חשוב דווקא, אבל אני לא, זכרונו לברכה, אבל כמדומני, לא רוצה, לאדם מבוגר מאוד, אני, אם טעיתי, אז טעיתי בשידור, אבל בכל אופן, לאורך השנים זאת הייתה העמדה המסורתית של כל פרקליטי המדינה, כשניגשו אגב לבגצים, זה השתנה בבגץ גוש קטיף, בהקשר הזה, ופרופסור ברק ייצג עמדה שונה בהקשר הזה, כביכול המקום הזה מוגדר כשטח כבוש, ואנחנו באיזה לוחמה וזה, אנחנו תמיד קיבלנו את זה אגב גם את האמנות לפנים משורת הדין, לא אמרנו שזה הדין, אמרנו יש לנו טענה על השטח, עזה כמו על רמלה, אבל זה, לכן אני אמרתי, ציפייה שלי, לא אמרתי עכשיו, זה ברור שצריך למנות אדם מנוסה, ואדם מוכשר, אבל התנאי הראשון הוא כמובן עמדות היסוד בהקשר לסוגיה הזאת. אז בוא נדבר רגע על מה שאמרת לפני רגע. אמרת שהעמדה הדיכוטומית מדי ביחס לתושבי מדינת עזה, האם אתה... רצועת עזה. רצועת עזה. כן, נהייתה שם מדינת טרור, זה נכון. האם אתה מסכים עם אמירתו של השר בצלאל סמוטריץ' מהשבוע, שבערוץ 14, שבעזה חיים 2 מיליון נאצים? קודם כל, אני לא בטוח שחיים שם 2 מיליון. זה עניין אחר. לא צריך לספור את כל מה שאונרה סופרת. אני חושב שחיים שם הרבה פחות. אגב, לפי הנתונים שאני מכיר של רשות ההגירה והאוכלוסין, היגרו מעזה דרך מצרים לאורך השנים לא מעט אנשים. אז המספר לא מדויק. אני לא יודע, אני מעריך שזה יותר קרוב למיליון 700 מאשר לשני מיליון ומעלה. זה דעתי. אבל בכל אופן, זה עניין שכרגע אף אחד לא יודע. אני אומר לך, כולל נתונים שאנחנו מקבלים ועדת חוץ וביטחון, נסמכים על הלמ"ס הפלסטיני, שנסמך על האונרה שמקבל כסף על כל פליט שהוא סופר. אז אני אומר ככה, יש לנו אוכלוסייה. צריך לומר את הדברים בצורה מדויקת, לא צריך כותרות. הצורה המדויקת היא כזאת, יש לנו שם את אותם 1,700,000 או 2 מיליון אנשים. ב-16.5 שנים האחרונות, נועה, כולם ללא יוצא מן הכלל. הצעירים שבהם, אגב, זו אוכלוסייה שרובה צעירה, 50-60% ילדים, כולם חונכו על ידי מערכת שאת היית מתעלפת, אם היית רואה את הספרים, אני ראיתי, כולל ספרי החינוך האסלאמי, שנוספו על תוכנית הרשות הפלסטינית, שהיא כולה גם כן דמוניזציה והאדרה של מחבלים וכו' וכו', וכמובן קריאה לחיסול מדינת ישראל. הכל על בסיס אמנת החמאס, זה קורה בחינוך הפורמלי בעזה, זה קרה בחינוך הלא פורמלי, זה קרה במסגדים, כל הדברים האלו קורים. לכן האוכלוסייה הזאת, רובה ככולה הצעירה, התחנכה על ידי החמאס. גם המבוגרים, אני מזכיר לכם, שנה לפני כן, אך שנה לפני כן, ב-2006, תמכו בחמאס. הצביעו עבור החמאס, וזה היה הבסיס לאותה השתלטות שזרקו את הדודה של נחלן וכו'. לכן אני אומר... 40 אחוז, צריך לציין את זה שזה היה 40 אחוז. לא, ולכן אני אומר, לא, איפה 40 אחוז? על מה אתה מדבר? הבחירות שהיו... הבחירות ב-2006 ברצועת עזה. 40 אחוז. ו-60 אחוז? ברשות. 40 אחוז לרשות, ו-60 אחוז... ברשות, 40 אחוז, בכל הזה... לא, לא, הוא מתכוון לבחירות רק ברצועת עזה. ברצועת עזה, הבחירות ברצועת עזה. היה רוב עצום לחמאס, ואכן הם השתלטו. גם ביהודה ושומרון, זה נכון, שהרוב, אם אכן, וכולם יודעים את זה, אתה רואה את זה בסקר של שקקי, 84 אחוז תומכים בטבח, לא תומכים באיזה חמאס תיאורטי, תומכים בטבח של החמאס. אגב, הנתונים של מערכת הביטחון הם דומים. אם יורשה לי לומר כאן. ולכן אני אומר, זה אירוע שהוא מבחינת האנשים שם, גם אם את אחראית, נועה שפיגל עכשיו אחראית על רצועת עזה, יש לך כדי לעשות דנאציפיקציה, אם כבר השתמשת במושג נאצים, כדי לעשות דנאציפיקציה, אין בעיה.
את תצטרכי, יש לך בעיה אמיתית. לא, באמת יש בעיה. יש שם מיליון ילדים שחונכו על זה. תאמיני לי, הם ראו את הנשים. אוקיי. רגע, עוד משפט אחד. כן, משפט אחד. אמר לי בניר עוז, עוד משפט אחד. רגע, עוד משפט אחד. בניר עוז, הייתי שם בסיור. כיבדו נועה ילד בן 6 לשרוף בית על יושביו. והוא עשה את זה בחדווה. ולכן אני אומר, יש בעיה אמיתית. ושדיברו בשנות ה-40 על דנאציפיקציה, זה אירוע שהתחיל ממאי קאמפ, 15 שנה. זה, אנחנו מדברים על, על אנשים שנסמכים על מאות, על חדית'ים, על תרבות אסלאמית ברברית, באופן שהם מפרשים אותה. זה לא כל האסלאם. רגע. ולכן זה אירוע אמיתי, לא יודע, כותרת. יש שם בעיה אמיתית. זהו צודק, יש שם בעיה אמיתית. אם התיישבות יהודית בעזה, כמו שאתה רוצה, היא זו שתפתור את הבעיה הזו. אנחנו חתמנו 20 חברי כנסת ביום הראשון, על דבר אחד שלדעתי היה צריך להיות קונצנזוס בחברה הישראלית, אבל חתמו עליו רק 20 לצערי, וזה... אז אולי הוא לא קונצנזוס. וזה שליטה ישראלית מלאה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהמסקנה של השביעי לאוקטובר צריכה להיות לעניות דעתי, שאף אחד לא יכול להיות פרוקסי שלנו. אם את לא תחנכי, אם אנחנו לא נהיה אחראים, את מדינת ישראל לא נהיה אחראים, ומישהו אחר ימשיך לחלק את ספרי החינוך האלו, שקוראים לכל אישה יהודיה דמון, וקוראים לאנוס אותה ולערוף את ראשיה כמו בחדיתים מהם, אנחנו לא יצאנו כלום מהשביעי לאוקטובר. ולכן, מבחינתי, הדבר המינימלי צריך להיות שישראל שולטת במרחב. אגב, התוכנית המבצעית של צהל, היעדים של הקבינט לא כוללים את זה, כוללים כל מיני אמירות כלליות ומאוד חלקיות ולא מספקות. ההכרעה צריכה להיות ברורה, וישראל צריכה לשלוט במרחב הזה. עכשיו, איך תנוהל כל עיר אחר כך, מבחינה מוניציפלית, איך תנוהל כל קהילה שם ערבית כזאת או אחרת, יש מה לדבר. אבל הבסיס צריך להיות זה, עוד לפני הדיון על ההתיישבות, הבסיס צריך להיות קודם כל שליטה מלאה ברצועת הזו. חבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד. כן. תודה רבה לך. תודה לך. מעניין אותם, סליחה. מרתק, אבל השיחה הזאת, אנחנו רוצים לעבור עכשיו מהקואליציה לאופוזיציה, ואומרים שלום וערב, עד כמה שאפשר להגיד ערב טוב. חברת הכנסת נעמה לזימי ממפלגת העבודה, שלום לך. שלום נועה, שלום יובל, אני בנסיעה, סליחה ככה על החושך בדרך, כן. אוקיי, העיקר שתיסי בזהירות. טוב, שמעת את, אני יודע אם שמעת את חבר הכנסת עמית הלוי, בעצם מדבר פה על מה צריך לעשות, קודם כל נגד בחירתו של השופט אהרון ברק, לשופט מטעם ישראל בתביעה של דרום אפריקה נגד ישראל בבית הדין הבינלאומי לצדק בהאג. הוא בעצם אומר, אהרון ברק יוצא מתוך נקודת הנחה שרצועת עזה היא שטח כבוש, והוא לא מייצג לא את מדיניות הליכוד ולא את מדיניות מדינת ישראל. ומי האופציות שלו, אם אפשר לשאול? ניסיתי, אבל לא הלך לי. לא ממש קיבלנו תשובה ברורה. זה באמת מלמד מה זה. המינוי הזה של אהרון ברק בסוף הוא מינוי שהוא באמת סמל. אמרתי את זה גם אתמול במליאה בכנסת, סמל לממשלה שבסוף החליטה להחליף את המומחים והאנשים בעל השיעור קומה, בעל הידע, בעל היכולת לייצג אומה ואנשים בכאילו. וכשזה מתנגש עם מבחן המציאות ורגע האמת, אין להם שום פתרון, רק ביקורת שגם היא חסרת כל משמעות, כי אין להם שום חלופה. ובסופו של יום, שצריך מישהו שייצג את ישראל לבית הדין הבינלאומי, פונים יזום לאהרון ברק, כי הוא האיש המתאים והנכון לעשות את זה. זה חד משמעית מלמד אותנו על כל הפיקציה שהייתה פה שנה שלמה, על כל הטרלול הגדול שהיה פה, ועל כמה יכל להיחסך מאיתנו בסופו של דבר. אז אולי עמית הלוי אומר שהוא לא מסכים עם זה, אבל העובדות הן שראש הממשלה פנה אליו, ואהרון ברק נעתר לבקשתו כאקט פטריוטי ציוני להגן על המדינה בעת הכי קשה שלה. בסופו של דבר, זאת המציאות הברורה שהיא גם מאוד מרפררת לשנה האחרונה, ולבאמת חוסר אחריות שהיה כאן עם מהלכים שאין אף אחד מאחוריהם שאפשר היה להתהדר בו, כדמות בעלת שיעור קומה. בסוף חוזרים מה שנקרא למקורות, וזה נכון אגב לגבי מומחים כלכליים, זה נכון לגבי כל מה שראינו לאורך כל הדרך, מימין ומשמאל אגב, כי הממשלה הזו זה לא רק עניין של ימין, היא פשוט החליפה את כל המומחיות בג'ובים, באנשי משטר נאמנות, במקום במי שאמורים להיות שומרי סף, לייצג נאמנה ולהביא גאווה לאומה שלנו. אז רגע, אז יכול להיות שהבחירה עכשיו באהרון ברק מסמנת אולי בשאיפה איזשהו תפנית חזרה לאנשי המקצוע.
שתינו יודעות שזה לא נכון, אלא שזה משהו שנעשה בכוח המציאות, במציאות של באמת קושי רב כרגע, וכשחייב ברגע האמת מינוי ראוי, ואי אפשר להתחבא, מה לעשות, שאי אפשר פתאום להזמין איזה מומחה של קהלת, כי זה פשוט לא יוכיח את עצמו, אז חוזרים רגע למציאות הממשית. אבל אין לי ספק שהדבר הזה לא יחלחל בממשלה הזו לשאר הדרגים, ואנחנו פשוט צריכים להסתכל על הרגע הזה כרגע שהוא סמל להוויית הממשלה הזו אל מול המציאות הברורה. אני רוצה לשאול אותך, נעמה לזימי, על המהלך כאן בכנסת, לפסול את חבר הכנסת עופר כסיף בעקבות הצטרפותו לעצומה שקוראת לחקור את ישראל על חשד לרצח עם, בעקבות כמובן העתירה של דרום אפריקה. אתם, סיעת מפלגת העבודה, החלטתם שלא לחתום על הדרישה להדיח אותו מהכנסת, תהליך שהחלו בישראל ביתנו. למה בעצם? קודם כל אני רוצה להגיד שאני ממש מגנה את המעשה הזה של עופר, ואני חושבת שזה באמת עצוב לי שמתוך הכנסת יצא מעשה כזה. ועדיין אני רוצה להגיד שבסופו של יום לא הכנסת צריכה להדיח חברי כנסת. זה נכון לגבי כל אחד אחר, זה נכון גם לגבי חברי כנסת שעוד לפני השביעי באוקטובר אמרו ועשו דברים מקוממים בעיניי וחמורים בעיניי. אבל אלו המקומות שבהם ועדת הבחירות לבית המשפט אמור להכריע, ולא חקים ידיחו חקים. ולצערי, אני מוצאת את המצב הזה כבר, אתם יודעים, זה כבר פעם שנייה בחודשים האחרונים שפונים אלינו עם הדחה של חבר כנסת. כן. זו לא צורה, כן, זו לא פרקטיקה נכונה. נזכיר לצופים והצופות שלנו, אימן חטיב יסין, עמדו גם כן לנסות לעשות איזשהו מהלך כזה, בסופו של דבר, גם כאן הם קיבלו, הם קיבלו איזשהו ברקס מהיועצת המשפטית של הכנסת, שאמרה, בואו, החוק מגדיר דברים מאוד מאוד מסוימים, בגינם אפשר להדיח חק מכהן, היא לא בקטגוריה. אגב, אני אומרת חד משמעית, פשוט אני חושבת, עקרונית, לא חקים אמורים להדיח חקים, אלא אם יש משהו פלילי, אז זה קורה מעצמו, ובכל מצב אחר יש ערכאות משפטיות, ומערכת הצדק צריכה לשקול את הדברים בצורה שהיא לא פוליטית, אלא נקייה, ולהחליט. אבל זה לא הדרך, ולא הייתי רוצה שהפרקטיקה הזאת תהפוך לאיזושהי שקרה, אגב, מכל צד פוליטי. אם יפנו אליי גם מהצד ההופכי לעופר כסיף, אני אגיד אותו דבר, לא כי האנשים מוצאים חן בעיניי, אלא בגלל שזה לא נכון שזה ייכנס לתוך הספרה הפוליטית ולכנסת. בסוף, אנחנו נלחמים פה שנה על דמוקרטיה, ואז מהלכים כאלה, הם בסוף מחלחלים, הם מייצרים מציאות שהיא הרבה מעבר לאקט הנוכחי, אני רוצה לומר. חברת הכנסת נעמה לזימי, מפלגת העבודה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, תודה. להתראות. ערב שקט. עד כאן את הכתבים לערב זה, אבל אל תלכו לשום מקום, אנחנו ממשיכים עם המוסף היומי ממש עוד רגע. אבל לפני זה אנחנו ניפרד על רקע סרטון הנצחה לזכרה של ענבר היימן, שנחטפה מהמסיבה ברעים ונרצחה בשבי בעזה. הנה. קשה לי. קשה לי שהכל מהיר ומתחלף. שהכל לחיצה מובילה לעוד סרטון ועוד תמונה. קשה לי לראות אותך מצלמת אוכל קר שהגיע חם. שאתה מרענן את הדף כדי לראות מצפה. או איזשהו חיפוש אחרי אידיאולוגיה לא ברורה. שאתם אומרים את לא זמינה. והכל זול. החיקוי של החיקוי של המקור. קצת שינויים ופילטרים חדשים. פעם היה לנו באמת במה להאחז. דברים השתנו. וימשיכו לנוע. יש בי תחושה לא מוסברת, שאולי אם מרענן את הדף משהו מעניין יותר יקרה. אז אני נכנסת ויוצאת, מכחישה, נכנסת שוב. פה אני רואה סרטון של חתולים, חדשות, נופים, צמחים, ושם בדיוק העלו ציור חדש. איך אני אוהבת צבע. יש לי מערכת יחסים עם סתם אנשים שמגיבים לי ואני מגיבה להם. אין בינינו שום הקשר, שום קשר אחר. הרי הקשר שהיה נפרע ממזמן. מין אנשי נוסטלגיה כאלה, שפעם היו חברים טובים והיום אנחנו מכרים רחוקים. פעם היה לנו באמת במה להאחז. דברים השתנו, וימשיכו לנוע. ואני
עדיין מנסה להבין ולאיפה לנסוע.